חסדת לי. מההתחלה? כן? מההתחלה? חם פה, חברים. עוד פעם, מההתחלה. בגלל שאתה לא רושם אותם, אלכס, מההתחלה. אתה אמרתי, אתה תחל לרשום לך את השירים הסבירו. שאני בלט מנגן, שתי גיטר, אני מנגן את זה, ואני מתואר באחד, בשני. בסדר שלא הלך אליי, יש לי 100 פעמים. אמן. אני רושם צ'ארטים, אתה לא, אין לך צ'ארטים. אתה חייב לבוא מוכן. אם הייתה, אם הוא רושם לו, זה היה הרבה יותר קל. אני צריך לרשום. בשירים שלך מה קורה, בכל נקודה. תבינו, מה רושם לו זה היה הרבה יותר קל, תבינו. כל רק הצדיקים. יאללה.
הכיוון, זה הכיוון. אני אגיד לך מה מבלבל, כי אני נכנס עם אפקט. ושכחת אלכס, בסוף סולו יש לך טאם. לא, יש לי את האפקט שעושה טאם. וואו. זה פשוט צריך להיות סולו, אז צריך ללחוץ ככה ולנגן טלפינג, אחי, אתה מבין ככה? הסולו שלך היה ארוך מהרגיל גם, אלכס, עשית שם בסוף מסטה. כמה הוא ניגן בסוף שם? יאללה, ממשיכים, להושיב את זה מבטיח, יאללה. רון אנטון, הוא ניגן שם בסוף מלא. בוא נעשה הסתקפסה. המים עשית, אחד יותר מדי, אלכס. לא שמת, שמת לב? אני עומד שעה וחצי, אחי. הקטע הזה שאתה עושה עם האצבעות, אלכס.